אתם תכף תראו שיש באמת איזושהי חפיפה בחלק מהנושא, ואנחנו נציג את השנים הפורמטיביות של מדינת ישראל מזווית קצת פחות שגרתית, יותר מובילית, ואנחנו נדבר על תופעה שהייתה רווחת. השתנות מורי דרך? בצד השני. אני יכול לעזור. אז בשני העשורים הראשונים למדינה, תופעות של המתת תינוקות ונטישות מסכנות חיים של תינוקות וילדים לא היו מחזה נדיר, וזה בעצם דועך בשנות ה-60. אני רק אראה לכם כותרות, איך העיתונים נראים בתקופה הזאת. זה, הייתי אומר, די חזק. כותרות שהן די נפוצות באותה תקופה. עכשיו, אנחנו עושות הבחנה בין נטישה כמו שזו שניצנה דיברה עליה, שלוקחים את הילדים משאירים אותם בלשכת הסעד, ובין נטישה מסכנת חיים, וזה אומר שמשאירים את הילד באיזשהו מקום של מסר הכפת, באיזה מערה, באיזה בור, זה לא בטוח שהוא לסתור. אז באותם שנים, מדינת ישראל מאוד מעודדת את הילודה, המשפחה, זה אתר המרכזי לסוציאליזציה של ילדים והיהודי החדש, ולכן זה מפתיע שהעבירות האלה, שבאמת בהמוניהן, זוכות לחמלה, גם מצד מערכת המשפט וגם מצד הציבור. אני קודם אראה לכם קצת נתונים. אנחנו הצלחנו לאתר 78 מקרים שהגיעו לטיפול משפטי, כלומר או חקירת משטרה או תיק בבית משפט, שבהם אמהות נחשדו או הואשמו בהמתה או בנטישה מסכנת חיים של ילדים ותינוקות. לגבי 35 מהמקרים מצאנו רשומות רשמיות, שזה תיק של בית משפט או משטרה, ו-43 תיקים נוספים איתנו דרך העיתונות. כמובן ש-78 המקרים האלה זה קצה הקרחון, אי אפשר לדעת כמה באמת תינוקות לא התגלו, כמה אנחנו לא יודעים. אנחנו מעריכות שמתוך ה-78 בסביבות 10 היו חולות נפש, כ-30 היו לא נשואות, שירפו את התינוק מיד אחרי לידה. 6 מקרים הקורבן היה ילד עם צרכים מיוחדים. מתוך ה-78, 17 היו ערביות, 45 יהודיות ו-15 ממוצע לא ידוע. לפחות 10 גרו במעברות, אבל כנראה שזה יותר. בנוסף לתיקים האלה אנחנו מצאנו 473 כתבות בעיתונות על 178 מקרים של עמותת תינוקות. ובנוסף אנחנו מצאנו, וזו ההקבלה לתיקים שניצנה, מצאנו 324 כתבות על 189 מקרים של נטישה לא קטלנית. עכשיו, שמעתם מניצנה את התיאורים, זה שנים מאוד לא קלות, אז אני יכולה גם קצת להתגלה. אני אוסיף שלא היו הרבה פתרונות. עד 77 בעצם הפלה לא חוקית, האכיפה לא הייתה מי יודע מה, אבל בשביל לעשות הפלה היה צריך כסף, היה צריך ידע. חוק האימוץ נחקק גם הוא רק ב-1960, ורק אחריו נערות לא נשואות שנכנסו לרעיון יכולו לקבל עזרה רשמית. אז לפני זה, כשאין הפלה ואין אימוץ בתור אופציות זמינות, אז מה נשאר? למסור ילדים למיסיון, לנטוש אותם, או רצח. או להעביר ילדים לשוודיה, אם הייתי בתור את העבודים. אוקיי, לא ראיתי, אבל אוקיי. אז כנראה שלכל הנערות האלה זה גם לא בדיוק היה אופציה זמינה. אז כאמור, מצד אחד יש המון מקרים כאלה, מצד שני, אנחנו רואים שמתייחסים לזה ממש בחמלה. את החמלה אנחנו רואים גם מהטון של ההחלטות משפטיות, גם מהעונשים קלים, זה יכול להיות מבחן, זה יכול להיות מאסר מאוד קצר. העונש הכי כבד, רצח מזוויע
מופיע ואכזרי של ילד בן שנתיים וחצי, היא קיבלה עם 10 שנות מאסר, וגם זה מותק אחר כך בחנינה. בואו נשאיר את המקום לשאלות אחר כך, כי אני גם את עצמי בתור היורית לא משאב הולכת לקצות בזמן, אז נזמין שאלות אחר כך. התובעים גם לא עולים על בריקדות. סביב אחד המקרים, המקרה של גיזלה קפרי, שהיא ניצולת שואה ב-64, הרגה את הבן של הבן 3.5 שהיה חרש, לב, סבל מליקויים שכליים חמורים. זה ממש מקרה שמזכיר את רומן זדור, כאילו יש תמיכה ציבורית, מקימים ועד פעולה, בעד חנינה, כותבים על זה, כאילו זה מקרה שהציבור ממש אוהב, והיא קיבלה שנה מאסר, היא מקבלת חנינה אחר כך, מורידים לה 9 חודשים, וגם זה היא יוצאת מהכלא אחרי חצי שנה. עכשיו, בהתבסס על החומרים שאני הזכרתי, אנחנו בעצם זיהינו 4 קטגוריות דרכן הציבור והאימהות ובתי משפט ממשיגים איך הם תופסים את המניעים שעומדים מאחורי המקרים האלה. אז מניע ראשון, קשיים כלכליים. מניע שני, חוסר מענה מתאים לביטול ילדים עם צרכים מיוחדים. מניע שלישי, מחלת נפש של האם. ואחרון זה המתת ולד על ידי נשים בלתי נשואות. והטענה שלנו במאמר זה שהתפיסות האלה בעצם הן מבטאות איזה שהן מצוקות תרבותיות, לא רק אישיות של אמהות בתיקים האלה, אלא משהו רחב יותר, שהציבור או שהתנסה על בשרו או שהוא מכיר היטב מהעיר והמחיה בארץ, והציבור גם חושב שהמדינה במידה מסוימת צריכה לתת אחריות לדברים האלה, למצוקה, כאילו לתת פתרון למצוקה כלכלית, לתת טיפול טוב לחולי נפש, לבנות מוסדות לילדים עם צרכים מיוחדים, ולהגן על אמהות שבאות מכל מיני רקעים למדינה מפני פרקטיקות תרבותיות פוגעניות. והתפיסה הזאת היא בעצם של איזושהי אחריות שגם ניצנה בעצם איכשהו מדברת על מסע ומתן כזה עם המדינה, היא זאת שעומדת ברקע של החמלה. ואנחנו ככה נעבור על הקטגוריות. אז בחלק משמעותי מהתיקים ממשיגים את הרקע לרצח של ילד בתור מצוקה כלכלית. באמת יש שאלה, גם ניתן דבר, האם עול המסעת ילדים הוא על הכתפיים של ההורים? או כאשר ההורים מתקשים, האם המדינה צריכה להכניס את היד לכיס ולעזור? זה בולט מאוד בתיקי הנטישה. על פי מה שאנחנו בדקנו, בתיקי הנטישה הלא שאינה מסכנת חיים, ב-42% מהתיקים, 80 מקרים מתוך 189, האימהות משאירות את ההורים במשרדי לשכת הסעד, והמון פעמים זה אחרי שהוויכוח על העלאת צבא או סידור לילדים, ויכוח שכשל, ההורים לא הצליחו להשיג את ההישג. סידור באותה תקופה זה ביטוי שמתייחס להשמה של ילד או במעון יום או בפנימייה. היה מחסור קשה, והמחסור הזה לא רק על ידי הציבור הוא נתפס כמשהו שקשור להמתת תינוקות. אתם יכולים לראות חברת הכנסת לנדן, היא עושה כאן איזה קישור, היא מבקשת להקים מוסד לאם ולילד, ומה ההנמקה שלה? זה בשביל להבטיח שבעצם שאימהות חד-הוריות לא יחנקו תינוקות. יש גם למרות, אני לא אספיק בגלל מצוקת הזמן לתת דוגמאות מתיקים, אבל גם בתיקים אנחנו רואים שיש אימהות שבעצם לפני המקרה של המתה משישה מסכנת חיים יש איזשהו ויכוח על סידור או על כלכלה. עכשיו, אנחנו לא רואות שבאמת בגלל שאין כסף, האימהות תרגו את התינוקות, אבל זאת הייתה איזושהי המשגה שהתקבלה על הייתה מסתברת, ככה, מתקבלת על הדעת, גם בבתי המשפט, גם בציבורי. אוקיי.
אתה לא ראשון. אתה לא ראשון. הקטגוריה השנייה זה עמוס שמשמשת כמניע מתקבל על הדעת, זה חוסר בריאות. ילדים עם צרכים מיוחדים, וילדים נכים לא אלמו את החזון הציוני של יהודי החלוצה, החלוץ, בריא, השירי. הנכות באותה ימים נתפסה כמכה אכזרית של הגורל. אירנה גסטר, שהיא הקימה מוסד לילדים פגועים קשה, איזשהו מוסד בודד באותה תקופה, היא אמרה שהיא בעצמה תהתה לא אחת, אם לא היה עדיף לילדים ולהורים שהיו אומרים את הילדים האלה עם הלידה, וחוסכים לכולם את האימון שקרוב בחייהם. אני אתן דוגמה מתל אביב מ-1953, אישה בשם דבורה חיה עם הבעל והבת, והיא בבית חולים הדסה יולדת פג במשקל קילו 300, והסימנים של לקות קשה, של לקות קוגניטיבית קשה, והיא סרבה לקחת את התינוק איתה. היא אמרה, אם אתם מביאים אותו לביתי, אני ארצה אותו. והיא עומדה לביא, מעניין שלי ולא אבא, והרופא שמעיד במשפט אומר שהקוגנוזה מאוד רעה לילד, אין לו ממש סיכוי, אבל הטיפול המיטבי אצל האימא, והיא מסרבת, זה מאוד אמוציונלי, והשופט ישעיהו הראל באמת מציג את הדילמה בצורה באמת של מחלוקת בין ההורים למדינה. סוף סוף יש להחליט אם ילד מפגר חייב לחיות בצל אימו, או שעל המדינה להכניס אותו תחת כנפיה, וקורה שזה אימהות תרבות הילדים, כאילו זה מניע לקבל על הדעת לרצח. שנתיים קודם, לפני המקרה הזה, אישה בשם גרדה ויינשטיין נשפטה בגין הטבעת ילד בן 5 בים, והבן סבל גם כן מטיפול קוגניטיבי חמור, והיא אמרה שהיא רצתה לחסוך ממנו חיי סבל, ובסיכום של המקרה יש נימה בולטת של אהדה, וגם בגזר הדין עצמו, שהשופט קסן מתאר את התור הארוך להשמת ילדים בנויים במוסד. קטגוריה שלישית היא קטגוריה שהייתה מוכרת הרבה שנים במשפט הפלילי. באותם שנים המצב של חולי נפש במדינת ישראל הוא בכי רע, אין טיפול, הרבה מסתובבים ברחובות, יש בעיות קשות, כי באים גם כן ניצולי שואה ומעקרים אחרים, ועם כל הקשיים והלחצים, אנשים מסתובבים ברחובות כשאין טיפול במוסדות מתאימים. כאמור, אנחנו מכירים במשפט פלילי, זה מאוד ישן, את הקטגוריה של מחלת נפש, שהיא פותרת מאחריות. לגבי הלידת תינוקות, יש, הייתה קטגוריה נוספת, שהיא מורשת מנדטורית מהחוק הפלילי האנגלי, חוק הקוקה, והסעיף הזה מתייחס למצב שהוא לא פסיכוזה מוחלטת שנדרשת לפטור בגין מחלת נפש, אלא מעורבות שיקול הדעת בעקבות לידה. זה מצב שמאפשר לנשים, אפילו אם הן מבצעות עבירת רצח מבחינת האלמנטים המשפטיים של העבירה, בעצם לא חייבים להטיל עליהם מאסר את העונש המנדטורי של מאסר עולם. אז אני אתן דוגמה למשל למקרים שבהם ציפו גם לא רק מהאישה, אלא מהמדינה או מהחברה, שתיקח אחריות על הנשים האלה שהן יכולות נפש. אישה בת 21 בשם יונה, נטשה תוך שנה ב-1956 וב-1957, שני ילדים, ושני ילדים מתו אחרי שנטשה אותה. אז יש לנו כאן רצידיביסטית, שני ילדים, והפרופסור ויניק,
שכתב שהעמידו את הילדים בתיק השני, שזו תהיה טעות רפואית וסוציאלית להניש אותה במקום לרפא אותה ולהשאיר אותה בחברה חיובית לחברה. אם מדובר בניצולות שואה, כאמור, האמפתיה הייתה גדולה יותר, ואפילו לפעמים תייחסו למדינה כמישהי שלה אחריות מיוחדת כלפי אותן ניצולות השואה. ויש לנו כאן איזו אמירה מעניינת שמישהי שהיא ניצולת שואה, שהיא בעצמה אומרת את הדבר הזה, היא אומרת, היא עמיתה את ניצולת שואה שעמיתה את עונה, את חולת נפש, והיא אומרת, אם היו מודקים אותי בדיקה רפואית לפני שאני עליתי לארץ, אז היו, זה לא הייתי נכנסת לארץ ולא היה כל המקרה הזה קורה. זה כמובן היגיון, כאילו, אבל בהיגיון שלה, גם כן אדם מובן, יש כאן איזושהי אחריות למדינה בכך שהיא לא מנעה את אותו, את אותו המקרה. וגם תיארתי לכם קודם את המקרה הזוועתי של אימא שקיבלה 10 שנים, וגם במקרה הזה יש לנו אישה שבצורה קורעת לב, בטיעונים לעונש, מפרטת את כל מה שהיא עברה בשנות המלחמה ולמען הצלת ילדים, ואחר כך הוא פרטיזן, כאילו יש כאן איזשהו תיאור קורע לב, ובאמת היא מקבלת גם חנינה בסופו של דבר. הקטגוריה הרביעית שאנחנו מבינו זה בעצם נשים שהרו מחוץ לנישואים, ובעצם איזושהי מין ציפייה להגן עליהם מפני פרקטיקות תרבותיות פוגעניות. נורא קשה להשיג תיעוד של המקרים האלה, של לחצים משפחתיים שהפעילו על נערות הרות, אבל אנחנו מצאנו כמה בודדים יוצאי דופן ששפכו לנו אור. ניתן רק, אני אזכיר מקרה אחד ב-52, רחל, נערה משיקולה בלוקולים ולחולון, שכל מיני המשפחה שם מסייעים לה, ואחר כך מוברים את התינוק מתחת לאיזה עץ מפרדס, ובסופו של דבר מעמידים 8 בני משפחה ילדים מאותו תיק. אז אני רק ככה אסכם ואגיד שאנחנו בעצם מצאנו מקרים שמציעים זווית עיקולית על השנים הפורמטיביות של המדינה. המניעים שהתקבלו על הדעת הם להמתת תינוק או לשישה מסכני חיים, זה לחצים כלכליים, יכולת לטפל בילדים עם צרכים מיוחדים, מחלת נפש ופחד מפרקטיקות תרבותיות פוגעניות. והמניעים האלה שיקפו מצוקות שהציבור הכיר היטב. התיקים גם משקפים איזושהי ציפייה מהמדינה לקחת אחריות לטפל בנושאים האלה, ובהתחשב בכך שהמדינה לא עשתה כל כך טוב את העבודה של לקחת אחריות על הנושאים האלה, אז מגלים חמלה. התיקים שזוכים לחמלה הגדולה ביותר הם או כאלה שעומדים במרכזם ניצולות שואה, או כאלה שיש במרכזם המתה של ילד עם מוגבלויות. והמקרים הכי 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 זה שיש לנו שילוב. אז כך למשל, במקרה של גיזלה קפרי, יש לנו גם ניצולת שואה וגם מלכה של ילדים מוגבלות. התופעה דועכת בסוף שנות ה-60, במקביל לכך שצצים פתרונות. ב-77 יש לנו חוק שמאפשר, שהופך את ההפלה לתפקיד, יש חוק אימוץ, יש יותר מוסדות לילדים ולחולי נפש. ובמקביל, הענישה הופכת מחמירה, האמפתיה כלפי האימהות האלה מתפוגגת, והיום מתייחסים למקרים האלה בצורה מאוד קשה, למרות שהם מאוד נדירים